דורון מדינה, מנכ״ל צוק מנרה, מצטרף אלינו בקריית שמונה. דורון, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב, לילה טוב אמיר. נגענו קודם לכן במשפט או שניים, בהיבטים הכלכליים שקשורים למתיחות הביטחונית הזאת. נסה לתת לנו איזושהי תמונת מצב לצפון בסיומו של היום הזה. טוב, היום הזה היה יום יותר טוב מאתמול. ישנה איזו רגיעה בכמות הביטולים ביחס למה שהיה אתמול. אני לא יודע מה יהיה מחר, אני מקווה שזה יהיה באותה מגמה של ירידה. יש שונות בין האטרקציות וכל הצימרים שנמצאים בעמק, לעומת מה שקיים ברמת הגולן. שם רמת הביטולים גבוהה יותר. אני מקווה שככל שיחלוף הזמן, אנשים ירגישו שהשגרה שווה אלינו מהר, ויחזרו אלינו במהרה. אנחנו כבר יודעים על פגישה שצפויה ביום ראשון יחד עם שר התיירות בהקשר של הזעקה שנשמעה היום מהתיירנים בצפון. נכון. אכן ישנה פגישה, כולנו זומנו לפגישה ואנחנו נלך אליה בחפץ לב. יריב שר התיירות והמנכ״ל שלו, כן. יריב לוין, ומנכ״ל המשרד שלו עם כל הצוות. מגיעים ביום ראשון לבחון איתנו ולשמוע את כל הדברים שמפריעים לנו ולראות הם יכולים לסייע לנו בתקופה הזאת. סך הכל הפגיעה היא לא פשוטה ואני מקווה מאוד שבאמת יושיטו עזרה. מהיכרות עם המשרד הזה יש באמת נכונות והבנה מצוינת ואני מקווה שזה יישא פרי. דורון, אתה יודע, שאלתי קודם לכן את פרוספר עזרן, איש שבאמת יש לו ניסיון רב בכל מה שקשור למתיחות ביטחונית בצפון. נכון. איך זה שעוד לא הצלחנו לנסח איזשהו מנגנון פיצוי קבוע? זאת לא המתיחות הביטחונית הראשונה בצפון, ולצערנו הרב כנראה גם לא האחרונה. נכון, לצערי אנחנו חיים במציאות הזאת. לשמחתי, ככל שנוקף הזמן, ההתאוששות שלנו מאירועים כאלה מאוד מאוד מהירה, יש לנו יכולת מאוד טובה להכיר את האירועים האלה, להתרגל אליהם ולהגיב מהר מאוד. אני חושב שגם התושבים בארץ מבינים שהסיטואציה הביטחונית היא לגמרי שונה ממה שהיה במלחמת לבנון השנייה. אני חושב שיש לנו צבא מאוד איכותי וחזק, עם מודיעין ממש בעומק סוריה, יודע לתת לנו אינדיקציה טובה עם התראות, עם הזקות, יש פה מערכת כיפת ברזל ובסך הכל אנחנו מרגישים מאוד מאוד בטוחים. כך שרואים גם את התגובה בצד השני סך הכל מאוד מאופקת ומבינים שכל צעד ושעל שהם יעשו אנחנו מסוגלים להגיב בצורה חזקה. אז אנחנו מתרגמים את זה לשגרה, אנחנו מתרגמים את זה לביטחון. ואני גם מניח שגם מי שמגיע לפה לטייל, אני חושב שגם רואה את זה, ואנחנו רואים כבר את המגמה. אז הנה, יש סוף שבוע לפנינו, הזדמנות לבוא ולחזק את הצפון. דורון, תודה רבה לך. אנחנו נשמח. לילה שקט שיהיה. לילה שקט.